כשמדברים על חנוכה ועל מלחמות מתתיהו ובניו, צריך לזכור פסוק אחד בתורה. התורה אומרת, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב עם רב ממך. אתה רואה הרבה אנשים, אימפריה יוונית שלמה באה עליך. לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך המלכה מארץ מצרים. ובאמת, אם אנחנו מתבוננים קצת, אז יש פה סתירה מיני הווה בפסוק. מה זאת אומרת לא תירא מהם? אתה צריך להתאמץ, להילחם, אתה ניגש למלחמה, אבל בשביל מה? אם השם אלוהיך עמך המלכה מארץ מצרים, הוא יקרע את ים סוף, הוא יורד עליהם מכת דם, צפרדע הקינים. חלס, כאילו מה, בשמה צריכים אותך שלא תפחד, שכן תפחד, בשמה אתה בכלל צריך לצאת המלחמה בכלל, זה השם יעשה את העבודה, ושלום. אלא כמובן שזה זה לא כך, אנחנו מציעים בספר דברים, נכון שביציאת מצרים זה מה שהיה, כי היינו רק עם שיצא הרגע במצרים, מפחד עדיין מידי המצרים, אין לו אומץ להילחם, אז השם יילחם לכם, אתם תח הראשון, אבל זה פתרון רגעי. הפתרון האמיתי זה שהשם אלוהיך עמך, הכוונה בתוכך. הוא בתוכך, הוא נותן לך כוח, הוא נותן לך את העוצמה, הוא נותן לך את היכולת, הוא בתוכך. עכשיו, אם אתה פחדן, אז הוא לא יכול, אין כלי, אין כלי לאור הגדול הזה. אז נו, אז מה השם אלוהיך עמך, אבל לא תנצח, ולכן איש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו, כי הוא ישבור את הלב, ולא יהיה מקום לברכה לחול. אבל כדי שתהיה מקום לברכה לחול, אתה צריך להיות גיבור, וכל הירא ורך הלבב ילך הביתה, ואז יהיה אפשרות לכבוד השם לנצח. זה מה שקרה בזמן מתתיהו ובניו, שהם היו מלאים בכהנים, כן? משפחת כהנים גדולים, ומצד שני מלאי גבורה, מלאי אומץ, מלאי כוח, והם אולי לא היה להם כוח פיזי, אבל הכוח האלוקי נתן להם כוח, כן, והם הניסו את האימפריה היוונית מארץ ישראל. הדבר הזה הוא דבר בא ידי ביטוי, במיוחד כשלאור מה שהגמרא מתארת, הגמרא מסכת שבת מתארת תיאור, ואומרת כך, שבזמן מתתיהו ובניו נלחמו, היו חלק בעם שהתחבאו במערות. אולי רוב העם עדיף ללכת עם היוונים, אולי אפילו התייוונו, אבל חלק גדול מהעם ברח למערות, כדי לשמור שבת, לאכול כשר, לא לאכול חזיר, להשתחוות לצלם. והגמרא אומרת שבתוך המערות לא היה ניסים כמו שהיה למתתיהו ובניו. בתוך המערות היה להפך, אני אקרא לכם את לשון הגמרא, אומרת הגמרא שהם היו בתוך המערה, כסבורים שאחד מהם יצא וראו אויבים, ועכשיו באים עליהם, דחקו זה בזה והרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. שום נס, זאת אומרת, הם בתוך המערה, רוצים לנצל, חשד לא מבוסס, שאולי יבוא עליהם היוונים, ומרוב פחד הם נדחקים בתוך המערה, והרגו זה את זה יותר ממה שהרגו בהם אויבים, לכן חכמנו גזרו לדורות ללכת בשבת עם סנדל המסומר. בגמרא היה כמה סיפורים, והשפת אמת אומר שכל הסיפורים היו, זאת אומרת, זה לא היה אירוע אחד. זה יצר כזאת בהלה, אומרת הגמרא, הגמרא בירושלמי, שאישה מעוברת הייתה שומעת רק את סנדל המסומר הייתה מפילה. כאילו, הם יצרו פחד בעם, וממש עברו על מה שכתוב בתורה לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך, זאת אומרת, הם רוצים לשמור שבת, אבל הם שוכחים שהשם איתנו. והתוצאה הייתה אסון גדול. לעומת זאת, מתתיהו ובניו הבינו שכשהשם איתנו, אז אני יכול לרדוף אויביי ואשיגיהם ולא אשוב את כלותם. אני יכול לרדוף אותם ולנצח אותם ולהרחיק אותם מהארץ, ובאמת זה מה שקרה. וזה הפלא הגדול של מתתיהו ובניו, שאנחנו אומרים על הניסים ועל הגבורות ועל המלחמות, ועל שעשית לאבותינו בימים מהם בזמן הזה. חייב לומר שכשקראתי את השיחות של הרבי מחב"ד, שהוא כותב, שנאמר בשנים האחרונות, תשנ"א, תשנ"ב,
אז הוא כותב, דבר מאוד מעניין, הוא כותב שהניסים שקורים בימינו, הוא מתכוון, הוא דיבר שם על מלחמת המפרץ ועל שאר המלחמות של עם ישראל, הם ניסים הרבה יותר ברורים מהניסים שנעשו בזמנים ההם, בימים ההם. ולכן אנחנו, כשאנחנו מברכים בליל הסדר, אנחנו אומרים בברכה אשר גאלנו וגאל את אבותינו. אל תחשוב שאז היה ניסים והיום אין, ממש לא. והוא אומר, הניסים שבימינו הם יותר גדולים אפילו מהנס של פורים, והנס של חנוכה. זאת אומרת, הניסים שקורים בימינו, תתבונן ותראה, כי השם אלוהיך עמך, כך אומר יהושע בן נון, לעם ישראל, איך ייתכן, תחשוב רגע, איך ייתכן שאדם אחד מניס 1,000 אנשים, גויים גדולים ועצומים ממכה, אנשים, אומות חזקות, ענקים היו שם בארץ. איך ייתכן? אתה עלול לחשוב שכוחי ועוצם ידי, זה לא. זה השם אלוהיך עמך, אבל הוא בתוכך. בקרבך קדוש, כי השם אלוהיך בקרבך. אל גדול ונורא, יש בתוכך את העוצמה האלוקית. אם אתה רק קצת ענווה, יודע שהכל בתוכך, מתוך זה גבורה גדולה, אתה יכול לנצח. הדברים האלה צריך לזכור תמיד, כי זה קשה, כי לפעמים הענווה מביאה אותך להתחבא בתוך המערה, והגבורה באה, אומרת לך, כוחי ועוצם ידי. צריך את האיזון המדויק של הענווה שאומרת, כן, זה כוח השם בתוכנו, ומתוך כך את הגבורה שיוצאת מתוך המערה ונלחמת. אני רוצה להזכיר בהקשר לזה, יום חג שהיום לא עושים אותו, זה יום ניקנור. יום ניקנור זה אחד מהחגים שנקבעו בזמנם על נס חנוכה, שאז ניקנור בא ונלחם, ומתתיהו בניו יהודה ניצח אותו והביס אותו. וקבעו לזה חג מיוחד, חוץ מחנוכה 8 ימים, עוד חג יום ניקנור ביוד ג' אדר. למה דווקא לזכר הקרב הזה עשו חג? אחת הסיבות המדהימות שהיה שם, שבצבא ניקנור היו הרבה מתייוונים. אבל זה כבר היה קרב די מאוחר, והמתייוונים שבתוך צבא יוון ביקשו מניקנור את הזכות לשמור שבת. מאוד מעניין. כן, אז אלכסנדרוס אחד בא לניקנור, אומר לו, תשמע, אם אתה יכול, את המלחמה נעשה ביום ראשון. אומר לו, למה? הוא אומר, אני רוצה לעשות קידוש, כאילו בעלי תשובה כאלה. ניקנור התעצבן, אומר, מה זה ההדתה הזאת אצלי בצבא? לא הסכים, יצר את מרמרות. ברגע שצבא יהודה ובניו הם תוקפים את צבא ניקנור, כל היהודים שהיו שם מתייוונים כבר ככה הרהורי תשובה בליבם, אמרו מה אנחנו משוגעים, להילחם בשביל להרג בשביל ניקנור, התחילו לברוח מהמחנה, והצבא האדיר של ניקנור פתאום מתפורר מבפנים, ומתחילה שם התפוררות רבתי, ויהודה כשרואה את ההתפוררות במחנה ניקנור, מסתער בכפל כוח, ולא רק שמסתערים, הם תוקעים בשופר, ופעם ראשונה יוצאים יהודים מהמערות, ומקבלים עוז וכוח, ומזנבים בצבא ניקנור, ואותם יהודים שהיו בהתחלה בצבא ניקנור, פתאום הופכים את מקומם, והם הופכים להיות מזהים את עצמם כחלק ממצוואו של מתתיהו ובניו, וזה היה הנס שבזכותו קבעו חג מיוחד, יום ניקנור. היום הזה לא קיים היום, כי בטלה מגילת תענית, אבל עקרון הוא נכון. מתתיהו ובניו הצליחו לנסוך אומץ בכל העם, וזה מה שצריך להיות, וזה מה שקורה. יהי רצון שנזכה לראות באמת את חנוכת המקדש במהרה בימינו אמן.